והיום יום העניין על פי על הפסוק לעולם דברך השם ניצב בשמיים. יש פסוק שאומר לעולם השם דברך ניצב בשמיים, והאדמו"ר הזקן מביא את האדמו"ר הזקן בספר התניא בשער הייחוד והאמונה בפרק הראשון וגם באיגרת הקודש בתניא ויגיד קודש חפי, בשם הבעל שם טוב. שהבעל שם טוב אומר, מה פירוש לעולם דברך השם ניצב בשמיים, שדבר השם שאומר יהי רקיע, שקראנו שבוע שעבר בפרשה, הדבר השם הזה הוא בעצם לא דבר שהיה רק שאמר אז, אלא כל רגע הקדוש ברוך הוא חוזר ואומר יהי רקיע, יהי רקיע, יהי רקיע. אז העניין הזה, הרעיון הזה, זה לא רעיון של הבעל שם טוב. אולם גם הבעל שם טוב אומר את זה. אבל הוא מופיע, גם שיש עניין הזה גם במדרש תהילים. גם במדרש תהילים הוא מסביר את אותו רעיון. אז למה האדמו"ר הזקן לקח וכתב את זה בשם הבעל שם טוב, ולא הביא את זה בשם המדרש תהילים? אותו דבר גם כן, יש עוד מקום שאדמו"ר הזקן כותב על זה, מה שנדבר גם בלקוטי תורה, ובמאמר כי ביום הזה יכפר עליהם, אז יש לזה כוונה, אדמו"ר הזקן בכוונה כתב את זה ככה, כוונה מיוחדת בזה, כי ביום השני, כשהקדוש ברוך אמר, היה המאמר יהי רקיע, שהוא ניצב בשמיים, אז הדבר הזה יהיה זיכרון עולם, כי ביום שני, י"ח אלול, נולד הבעל שם טוב. זאת אומרת, אדמו"ר הזקן רצה להוסיף פה עוד איזה רעיון נוסף, שנדע להזכיר, להיזכר בעצמנו שגם הבעל שם טוב נולד ביום שני שרומז על המאורות, עכשיו אתם יודעים, מסביר שגם האדמו"ר הזקן נולד בחיי אלול, זה שני המאורות, אז להזכיר את הבעל שם טוב שנולד בחיי אלול, לכן האדמו"ר הזקן כותב את זה בתניא בשם הבעל שם טוב. בהלכה, אז יש מנהגים שונים בהלכה, אם אומרים ברוך הוא את השם המבורך בסוף התפילה, או שלא אומרים ברוך הוא את השם המבורך, יש כאלה שאומרים, יש כאלה שלא אומרים. בחב"ד למשל אומרים את זה רק בערבית של קבלת שבת בסוף התפילה, בדרך כלל לא אומרים את זה רק אם מישהו לא שמע. אז הדבר הזה הוא פה מדורי דורות. כי יש עניין להגיד ברכו את השם המבורך, אבל מצד שני, יש כאלה שאומרים שלא צריך להגיד כל הזמן ברכו את השם המבורך. אז אם מגיע מישהו לבית כנסת ולא שמע באמת את ברכו, אז הוא יהיה, צריכים אולי להגיד. אבל למשל, יש מסוים שהוא שומע את זה לא במקום שלו, לא בברכו את השם המבורך של ברכות קריאת שמע, אלא הוא ישמע את זה בקריאת התורה. למשל היום קראנו בתורה, בקריאת התורה, זה שקורה בתורה גם אומר ברכו את השם המבורך. למה שמה שמו את הברכו את השם המבורך? להגיד לבן אדם שתדעו שלא רק אני חייב בחובה הזו של קריאת התורה, גם אתם. הוא אומר, אני עליתי לתורה וקורא בתורה, אבל החובה של קריאת בתורה היא של כולם. לכן הוא מכריז, ברכו את השם המבורך, גם אתם. וכן הלאה, אז לכן יש עניין שאם שמעת את זה, לא צריך לחזור על זה יותר מדי. בתפילה עצמה, אנחנו בקטע של ברכות קריאת שמע,
ואחרי שהסברנו אתמול את הפינות צבאיו קדושים ומי שדאי, אז ההמשך שזה תתברך השם אלוקינו בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת על כל שבח מעשה ידיך. אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא שתתברך השם אלוקינו בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת, שבעצם המלאכים אומרים את השבח הזה, המלאכים שמבינים את השמיים. אנחנו לא מבינים במושגים הרוחניים איך, מה הברכה שם בשמיים, אבל המלאכים כן, אבל אנחנו מצטרפים אליהם, למלאכים בכל צבא השמיים המשפחים ומעלים את שם השם, ואומרים לקדוש ברוך הוא שגם הוא, שיתברך השם בשמיים ובארץ לכל מס ידיו המשובחים. זאת אומרת, במילים אחרות, שמה שהם אומרים, אנחנו מסכימים עם זה, למרות שבעצם התפילה היא עלינו, אבל אנחנו לא רואים מה קורה בשמיים. אנחנו רוצים שהברכה, מה זה ברכה? תתברך. הקדוש ברוך הוא צריך ברכה שיברים, מה זה להתברך? להתברך פירושו של דבר שתוריד את הקדוש ברוך הוא, גם שם, גם בעולמות העליונים, צריך להוריד את הקדוש ברוך הוא מעולם שהיה לפני הבריאה, לתוך, להכניס את הקדוש ברוך הוא לתוך העולם, לתוך. והם עושים את זה בשמיים, ואנחנו עושים את זה בארץ וביחד, ואנחנו עושים את זה גם בשמיים, על ידי שאנחנו מצטרפים אליהם. וזה בעצם הרעיון גם כן, שאנחנו צריכים לעשות את זה כל הזמן, בכל דבר. וזה מה שמביא את הגאולה. איך אמרנו שגאולה זה, אמרנו זה הרבה פעמים כבר, שגאולה זה הרי, לוקחים את המילה גולה, את המציאות הזו של גולה, שאתה בחוץ לארץ, וצריך להכניס בה את האלף, את הקדוש ברוך הוא, אלף. להכניס אלף בגולה, הופך להיות גאולה. אתה מכניס את הקדוש ברוך הוא בעולם, זה מה שעושה את הגאולה הפרטית שלך, שלנו, וזה יביא את הגאולה הכללית בקרוב ממש. אמן.